תפס במילה לדעתי שאמרת בתחילת המשפט. זמננו מתקרב לסופו. אני רוצה לשאול אתכם, אתה אופטימי, שאתה מסתכל על כל הדברים. אני אישית מרגישה שאת יודע, אנחנו כנראה נסכים על 80% מהדברים. האם נצליח להתגבר על 95%? זה פחות מדיד. השאלה אם אנחנו נצליח לשבת ולדבר, ובאמת להגיע להסכמה ולוותר כל אחד את הוויתורים שלו, כדי לפתור גם את ה-20% האלה. אני הייתי חלק מקבוצה שנקראת פורום הסכמה אזרחית. גם לפני היותי חבר כנסת, אבל גם בהיותי חבר כנסת, פה הבאתי אותם לכאן. ויש בתוכם את כל המנעד של החברה האזרחית כאן, דתיים וחילונים, ימין ושמאל, כל האידיאולוגיות. וכשאנחנו דנים בסוגיות נקודתיות, שמים אותה על השולחן, ב-95% מסכימים. כן. 95% מסכימים. רק ברגע שאתה בא בענווה ובכבוד לצד השני, ולא בניסיון לכפות את דעתך עליו, אלא בהקשבה. ורק בהקשבה זה יכול להיות. אבל זה דו-כיווני. כי כן. ברגע שזה חד כיווני, השני מרגיש אחרת. כן. לי היו ממש, יש לי 1,001 סיפור לספר לך, גם עכשיו, לאור הרפורמה שהייתה, ואיננה עכשיו, כן? גם שם, הרי אני בין אלה שמקדמו את הרפורמה הזאת, אבל הבנתי שצריך להקשיב. ולכן היו לי קבוצה של אחים לנשק, שהגיעו אליי הביתה, כשהם הפגינו ליד הביתה, הם תכנסו הביתה, במשך 3 חודשים עשינו דיונים, ממש... הם נשאו פרי? הם נשאו פרי קודם כל בפתיחת השורות. הם לא נשאו פרי במובן של הפרקטיקה של זה, אבל בהחלט זה שינה אותי. אתה אומר שינויים קטנים כן, שיישאו פרי. כן, בהחלט זה שינה אותי, ובהחלט זה נתן להם פרספקטיבה אחרת מהם הדתיים הלאומיים, והדבר הזה הוא משמעותי, הוא חשוב. אני חושב, אין לנו שום פריבילגיה לוותר על השיח הזה, אין לנו שום פריבילגיה לכבודתנו על האחר. ביחד, האחדות שלנו היא חשובה כדי לעמוד מול אתגרי השעה.